היי לכולם, אני טוג, והיום נדבר על הפרוטוקול הכי חשוב שגוגל משתמשת בו כדי לדרג אתרים. קוראים לו EEAT. אלה ראשי תיבות של 4 עקרונות שגוגל בודקת: ניסיון אישי, מומחיות, סמכות ואמינות. כן, לא רק תוכן. גוגל שואלת, האם מי שכתב את המאמר מבין בתחום? האם יש לו ניסיון מהשטח? האם האתר משדר אמינות ומתוחזק באופן עקבי? בפועל, המערכת סורקת את האתר שלכם, ובודקת עד כמה אתם שחקנים רציניים בשוק. כמה מאמרים ממוקדים אתם מפרסמים? האם יש ביניהם קישורים פנימיים חכמים? האם אתם מוציאים קישורים לאתרים סמכותיים? והאם התוכן מתעדכן? נגיד שאתם מפרסמים 2 מאמרים בשבוע, שולחים ניוזלטר, ומפיצים ברשתות החברתיות. גוגל תזהה את זה, ותסמן אתכם כמקור סמכות. מה זה אומר? שהסריקה תתבצע לעתים קרובות יותר ותקבלו סיכוי אמיתי להופיע במיקומים בולטים. אז אם אתם שואפים להתקדם בגוגל, תזכרו את 4 העקרונות: ניסיון, מומחיות, סמכות ואמינות. אלה הדברים שגוגל באמת מעריכה היום.